וזו התוצאה, עם סרטון שני, המשכנו את הזום שלנו, עשינו עם הלקוחות שלי, פגישה מניבה, נוחה, זו התוצאה, בצורה כזו, ממש פשוט. לקוחות נהנים ואני לא פחות. זה בסופו של דבר המטבח, ללא הצבעים כמובן, עדיין לא בחרנו, אבל לפחות בפגישה הזו יצרנו את המטבח שהם כל כך רוצים, נוח, אין לחץ של זמן, אין שעה נוחה, אנשים אחרי יום עבודה. אז זה היתרון של פגישת תכנון וייעוץ בזום. זה המטבח. יש לנו, תכף יקבלו הצעת מחיר מנגר מדהים שאני עובדת איתו, ומתקדמים, והם לא יצאו מהבית עד הפגישה לבחירת חומרים. אז ממליצה מאוד לעשות פגישת תכנון בזום. אז